התבוננו מקרוב. גלו את הסוד לבריכות אמריקאיות המחזיקות מעמד למעלה מ100 שנה. שלד אדיר של פלדת זיון עוטף את כל הרצפה וכל 4 הקירות. מארג צפוף של מוטות ברזל הקשור בקפדנות לרשת בלתי נכנעת מתנגד ללחץ מים אדיר במשך דורותו מונע כל תזוזה מבנית. שכחו מיציקה קונבנציונלית, צוותים מומחים משחררים בטון בלחץ גבוהנבק באופן מיידי. כל תוואים וכבכל זווית מדויקת מקבלים שכבה חזקה ומתאימה בצורתה. כשהתערובת מתמצקת אומנים מיומנים מפסלים ומלטשים את המשטחים יוצרים בקפדנות את כימורי הבריכה האיקוניים ביד. זהו רק הבסיס, לאחר מכן מתחיל איתום בלתי חדירו ליישום חולף. מספר שכבות חזקות מיושמות בקפדנות המשנות את המבנה ומחזקות אותו כמו מגן בלתי חדיר. לאחר מכן מגיעה התאמה אסתטית. בחרו מבין גימור מבריקמת הדינאו הימנעות פסיפס מורכבת. מותאמת בדיוק לחזון הבעלים. לאחר האיתום והייבוש המלא הבריכה ממתינה למילויה. זה אינו פישוט חצר רגיל. זוהי מבנה בטון תת-קרקעי ומבוצר. הוא מתוכנן לעמוד בפני רעידות עד מה להתנגד לקורוזיה להדוף כוחות הידרוסטטיים בלתי פוסקים או להישאר חסין מפני התנפחות או שברים. הרהרו בכך. איזה אורך חיים אתם רואים למקדש המים הפרטי שלכם?